גבעת שמואל, כמה שאני אוהבת את העיר שלנו. עיר שאני חיה בה למעלה מ-25 שנה. פה גידלתי את 8 ילדיי, וכאן קבעתי את מקום מושבי. העיר שלנו, גבעת שמואל, גדלה ללא היכר בשנים האחרונות, אבל באופן אבסורדי נותרה כמעט עם אותם שירותים עירוניים, ועם אותן דרכי גישה מועטות. אדאג לפתיחת נתיב נוסף לכביש 4, ואפתח צירים חסומים. אתאים את קצב הבנייה בעיר בהלימה להתפתחות התחבורה הציבורית. אדאג לארגון העיר מחדש ולהוספת מבני ציבור, ספרייה, בריכה עירונית, ומוסדות חינוך וטיפול מקומיים. תושבי גבעת שמואל, בואו נתחדש, כאן איתכם ועבורכם. אקצה שטחים למסחר ומשרדים, ואשוב להיאבק על סיפוחה של אוניברסיטת בר אילן לשטחה המוניציפלי של גבעת שמואל, כדי שאתם, תושבים יקרים, תוכלו לקבל את מה שמגיע לכם בכל כך הרבה תחומים. כי מגיע לכם את החינוך המוביל בארץ בהיבטי החדשנות ובתחומי עניין נוספים המותאמים לכלל תלמידי העיר. כי מגיע לנוער היקר שלנו את תשומת הלב בבניית מבנים ראויים, בקבלת ליווי מקצועי והקמת מרכז נוער עירוני לכל כך הרבה שלא נוטלים חלק בתנועות הנוער הקיימות. כי מגיע לגוזלים שלנו לקבל את מיטב המטפלות במעונות ובצהרונים. כי מגיע לילדים שלנו לקבל חוגים וחינוך בלתי פורמלי, מושקעים ובמחירים הגיוניים. כי מגיע לבני גיל הזהב לקבל את כל השירותים שהם ראויים להם. גבעת שמואל, הגיע הזמן שלכם. רוצים להכיר אותי יותר? רוצים לשמוע בהרחבה על הנושאים שמשמעותיים עבורכם? על החינוך, על תחבורה, על קצב הבנייה בעיר? בואו, תזמינו אותי לחוג בית, אני באה אליכם.